שלום, מיכאל דוצ'ינסקי קורא מאמר לפרשת פקודי. בהקל פקודי השנה תשפ"ג הן מחוברות, אני קורא שתי הפרשות מחוברות, אני קורא מספרו בעקבי פרשיות של הרב מיכאל דוצ'ינסקי, של הרב רחמיל יעקב דוצ'ינסקי, דודי הגאון שנפטר בתשמ"ז 1986, וכבר באמת 37 שנה לפטירתו, ותורתו עדיין חיה וכל כך אקטואלית. אני קורא מחזור שני, בשנה שעברה קראנו ויקל פקודי מחזור ראשון, השנה אנחנו קוראים מחזור שני, קראתי משהו לויקל, עכשיו אני קורא משהו לפקודי, גם זה מדבר על בצלאל, אבל כאן נקודת ראות אחרת. שוב, חומר לדרוש. הכותרת, בני דור הנפילים. זה יופי. אתם יודעים, הוא מכיר את העברית לכל גוניה, לכל כלביה, לכל רובדיה, והוא משתמש בהם גם לכותרות שלו. בני דור הנפילים. מי הם בני דור הנפילים? בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה. אומר לנו כאן הדוד, שימו לב מה קורה. בן בנו של חור, הוא בונה מקדש, ואהרון מכהן בו. מה הקשר בין אהרון ובין בנו של חור? שניהם, אהרון וחור, תמכו בידיו של משה עד בוא השמש וגבר ישראל, במלחמת עמלק הראשונה, לאחר שחצו את הים. עוד משהו, על חור קרה משהו מעניין. חור הרגו כשסירב לעשות את העגל. הם בקשו בהתחלה מחור, תעשה לנו עגל, אבל הוא לא עשה. חור העדיף להרג על קידוש השם, ולא לעבור. מבני בניו של מקדשי השם, יוצא בצלאל בוני המקדש. ראה אהרון את שקרה לחור, וקיווה שאולי בעודו עוסק בעשיית רצון העם, יתחיל לעשות שם את באש, את הכסף, את הזהב שנתנו, יחזור משה וירד מן ההר. אז הוא אומר, גם בהיסטוריה שלנו היו שהמשיכו בדרכו של חור וכאלה שהמשיכו בדרכו של אהרון. היו עדות, בעיקר בימי מסעי הצלב, אשר הבחירה שעמדה בפניהם הייתה התנצרות או מוות, והם בחרו מוות מחיים. בתקופות אחרות עמדו עדות אחרות לפני בחירה שונה וקלה יותר, לא התנצרות או מוות, אם התנצרות או הגירה. החלק שהיגר נשאר, החלק האחר נשאר מאילן האומה ועבד. אני זוכר שדודי, כשהוא תרגם את הספר לאנגלית, את הקטע הזה הוא דילג, הוא לא רצה לפגוע בבני העדות האלה שהוא רומז להם כאן, אבל אני עכשיו מתעד את ספרו, ובספר העברי זה כתוב, ולכן בואו נזכה שלא נצטרך יותר למסור את עצמנו, כמו שקרה לנו, לא עלינו, גם ליהודים ספרדים וגם ליהודים אשכנזים, בכל קצוות אירופה, שהיטלר רצח אותנו ולא נתן לנו שום ברירות, לא להתנצר ולא להגר, אלא פשוט אסף אותנו אחד לאחד, ועל הגלובוס שנמצא במשרדו של אותו האיש יימח שמו וזכרו, שגרם לרצח הזה על ידי אומתו הגרמנית וכל יתר האומות שעזרו להם ואנשים שעזרו להם, יש שם סימון של כל מיני מקומות איפה יש יהודים בכל העולם, כולל תימן שהוא לא הצליח להגיע, כולל אנגליה שהוא הגיע רק לכמה איים שלה ורצח שם את היהודים בג'רזי וגרנזי, את היהודים המעטים שהיו שם. אבל אלבניה, כתוב אצלו אז יהודי אחד, גם את היהודי היחיד הזה הוא ירדוף וישמיד אותו. יהודי וחי זה היה אוקסימורון, זה לא יכול להיות. יהודי חייב להיות מת, לא יכול להיות יהודי חי, יהודי חייב להיות מת. זה הדבר הזה שנקרא, זה נגד החוק, הצירוף של המילה יהודי והמילה חי, ולכן כל דבר שמשווים לנאציזם ולתורה, ההשמדה שהייתה השיטתית הזאת,
הוא אסור באיסור. ואז הוא לא נתן לנו לא התנצרות, לא מוות, לא התנצרות או הגירה, ולא התנצרות או מסירת נפש, אלא רק חיסול. ונקווה שלא נצטרך עוד להגיע לדברים כאלה, ומדינת ישראל, עם ישראל בארצו ובתורתו, ימשיך, והשם יגלנו גאולה שלמה במהרה, אמן.